טוב לכל הצדיקים, ברוך הבא לישי הצדיק, שיהיו הדברי תורה לעילוי נשמת האישה הכבודה, שהיום בקידת שנתה יוכבד בת פרחה, רוח אדוני תניחנה בגן עדן. אמן. שיהיה השיעור והדברי תורה לעילוי נשמת האישה הצנועה והכבודה מרת מסעודה בת מזל, ושיהיה לעילוי נשמת אליהו בן יוכבד, שיהיה כבוד לרפואת אליהו, לעילוי לעילוי נשמת עזיזה בת שמחה, מרדכי בן רבקה, לעילוי לעילוי נשמת מרדכי בן רבקה, שאול מוזס בן קטי, ושאול מוזס בן קטי, וניסים סרנו בן ג'מילה, וניסים סרנו בן ג'מילה, ושיהיה לרפואת שני בטרינה, ושי בן חיה, וכל חולי עמו ישראל, וכל חולי עמו ישראל, ולרפואת ולהצלחת בעל הסעודה מרדכי בן אליס, ולמיכאל בן אליס, הרבה בריאות, ולכל עם ישראל, לדייב, לכולם, כל מי שצריך ישועות. חודש אדר זה חודש שישועות בו מקיפות. חודש אדר יש לו שייכות עם פרשת תרומה. אדר זה מלשון לדור, אדור עמכם. דר בערבית זה בית. אידרה, אידרה רבה, האידרה. השם יתברך רוצה לגור בתוכנו. אני התרגשתי מאוד היום, קראתי דברי המדרש. המדרש מספר, משווה את עם ישראל לאיש ואישה, שהאישה הכניסה את בעלה הרבה, ובעלה הלך מהבית. איזה יום השכנות רואות שהיא יוצאת מבוסמת, מקושטת. אפילו להגיד מה זה זה. ואז אחת השכנות אמרה, אני מבין, הבעלה חוזר. עם ישראל, תבינו, עם ישראל יצא ממצרים, תחשבו. כל העולם, שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושב פלשת. עד מללו אלופי אדום אלי מואב יוחזה מורד נמוגו קודשווה כנען תיפול עליהם ממטה בפחד. אמרו, עם ישראל יצא. העם של הקדוש ברוך הוא פתאום, אחרי שמשמור 90 יום מיציאת מצרים, חטא העגל. מה אמרו כולם? זהו, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? אימר על הסוס הלא נכון. תראה מה הוא בחר. תראה את העם שלו, איזה אכזבה, בגדו בו. משתחרים לעגל הזהב! ככה היה כמה חודשים, הסיפור הנוראי הזה, עם ישראל במתח, והגויים אומרים, זהו, זה יבעט אותם, והקדוש ברוך הוא אומר לה, תתקשתי לעם ישראל, תתקשתו, תתקשתו, אני חוזר. חוזר אליכם בגדול, ואני אשים משכני בתוככם, ולא תגעל נפשי אתכם. תעשו לי כתורת, בוסם, וארוחה, אני לא הולך לאכול בשווארמה בחוץ, רק בבית. את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי אשר תשמעו להקריב לי במועדו, ארוחה כל יום. אין יותר קורבן התמיד. אין יותר סימן מזה שהשם אוהב את עם ישראל. הוא אוכל בוקר, צהריים, ערב עם עם ישראל. זה הקורבן התמיד, זה האהבה של בורא עולם לנו, לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, עשה משהו שהוא מתנגד בהחלט למציאות שלו בעולם, בזה שהוא בחר במשכן. שלמה המלך, שהוא בא לעשות בית המקדש, הוא אמר, אמר דבר מפחיד. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, מה? אני אעשה לך בית? אם אני עושה לך בית, אני כופר. כי אני אומר, שאתה פה, אם אתה פה, אתה לא שם. בן אדם שהוא בבית, הוא לא בחוץ, נכון? אז מה אתה שאתה מלוא כל הארץ כבודו? איך אומר הרמב״ם? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא המקום של העולם. העולם הוא לא מקום של הקדוש ברוך הוא. העולם זה איזה גרגיר בתוך האין סוף של בורא העולם.
אז פתאום אנחנו עכשיו מגיעים ועושים לו בית לקדוש ברוך הוא, ועושים בתוך הבית הזה עזרה, עזרת נשים, עזרת ישראל, עזרת כהנים, איכל, קודש הקודשים בכמה מטרים רבועים שם הקדוש ברוך הוא. הלו, יש דתות מונותאיסטיות שהם היו מקפידים להתפלל דווקא בחוץ כדי לסמל שהקדוש ברוך הוא הוא נמצא בכל מקום, בדיוק. והאמת היא שבן אדם צריך להתרגש כשהוא ליד צמח, בדיוק אותו דבר כמו שהוא מתרגש כשהוא ליד ספר תורה. כשאתה רואה פרח, פרח נפלא, אתה עומד בחוף הים, אתה רואה את הגלים, אני מתרגש כאילו אני רואה ספר תורה. אני רואה את השם. אני אומר, תראה איזה פלא פלאות, השם יתברך שמו. ותראה, אוניית מפרשים יוצאת מארץ ישראל לכיוון אירופה, והקדוש ברוך הוא שולח אותה לשם. ואוניית מפרשים יוצאת באותו רגע מאירופה, והיא מגיעה לארץ ישראל. איך זה שהם מגיעים ועוברים ונוזרים? והציפורים והדגים והים וההרמוניה. אם אדם מסתכל על מבשרי, איך זה אלוה? הוא צריך להתרגש. להתרגש מהדברים שהוא רואה. אבל בורא עולם עשה לנו את בית המקדש רק להראות לנו כמה אוהב אותנו. הצמצום של בורא עולם זה גילוי האהבה שלו. הוא היה מוכן להתמעט מגודלו רק להראות כמה אוהב אותנו. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם, אמר נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אמרו חכמים, נתן הקדוש ברוך הוא מקום לרשעים לכפור. מה זה נעשה אדם? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שגם הוא נמלך עם המלאכים כדי ללמד אותנו איך צריך להתנהג. אבל הוא כל כך רצה לעשות לנו טוב עד שהוא עשה משהו שיכול לגרום לזלזל בו, שיגידו אין כזה דבר הקדוש ברוך הוא. ההנהגה של בורא עולם איתנו היא בבחינת אהבה שמעברת את השכל, אין שכל. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אהבתי אתכם אמר אדוני, ואמרתם במה אהבתנו? אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד לי אהבה אפשר להסביר? בן אדם הולך ברחוב, רואה אישה, אומר אני אוהב אותה, מה אתה אוהב אותה? אתה מכיר אותה? מה אתה אוהב? נדלקתי עליה, מה אני אעשה? מה נדלקת? אומר הקדוש ברוך הוא, האהבה שלי אליכם היא משהו פנימי שאין לו הסברים. כי הרי מגיעים, תבינו, היו זמנים לעם ישראל, זמנים קשים, שהיו עובדי עבודה זרה, שמשמו. הרי הנוצרים, הם באו להיאבק, הנצרות והאסלאם, באו להיאבק על המקום הזה שלנו, להגיד לקדוש ברוך הוא, למה אתה צריך אותם? הם מתפללים ביום כיפור חמש תפילות? אנחנו כל יום חמש תפילות. האמת שגם אנחנו מתפללים כל יום חמש תפילות, הם לא יודעים את זה המוסלמים, הם חושבים שאנחנו מתפללים שלוש, אבל אם אתה מתפלל בבית כנסת, יש גם חזרה פעמיים, שחרית ומנחה, אז יש חמש תפילות. כן? יש לנו חמש עמידה ביום. אבל הם אומרים, מה, אתם בכיפור שלכם חמש, אנחנו כל יום חמש. הקדוש ברוך הוא, תראה, תיקח אותנו. הנוצרים, ברית חדשה, בחר בנו. כמובן, עכשיו הם רואים את זה, איך הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארץ ישראל אחרי אלפיים שנות גלות. יוצא להם העיניים. אבל בית המקדש, המשכן, זה הקונטרה לכל העמים שחשבו שהנה הקדוש ברוך הוא גמר עליהם, הם ימותו, יחסלו אותם במדבר החיות, הם ימותו עוד כמה חודשים הם ימותו. ועמוד הענן לא ימיש עמוד הענן יומם, ועמוד האש לילה לפני העם. בית המקדש נקרא העדות, משכן העדות, העדות שאני אוהב את עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, מה זה המשכן? איפה שאתם תהיו, אני אהיה. מפקד גדול, שאוהב את החיילים שלו, הוא לא יושב בווילה שלו. החיילים יושבים בשדה, אני בשדה איתם. הם בקרב, אני בקרב. אין להם מה לשתות, גם אני לא אשתה. זה מפקד אמיתי. הקדוש ברוך הוא, אתם במדבר, אני במדבר. עשיתם עוונות, אתם צריכים לשלם 40 שנה במדבר. אבל לא בגלל שאתם במדבר, אני הולך. אם אתם לא תאכלו, אני לא אוכל.
זה כמו אבא שהילד שלו יצבן אותו בשולחן, ישבו, היה שולחן מלא כל טוב. אבא אמר לילד שלו, תקום, תצא מכאן. אבא יכול לאכול אחרי זה בשולחן. כל דבר שהוא אוכל מסכן נתקע לו בגרון, הוא לא יכול לאכול. הוא קם גם הוא והולך, זהו זה. ככה בורא העולם משתבח שמו, איתנו. בכל צרתם לא צעד, ומלאך פניו באהבתו שיעם, וינטלם וינשאם כל ימי העולם. רק שאנחנו לא רואים את זה. בחג פורים, כולם חשבו שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו, אפילו עם ישראל חשב שאנחנו, שבורא העולם עזב אותנו, עד כדי כך, שאסתר המלכה אמרה, אלי, אלי, למה עזבתני? ככה אמרה, למנצח על הילד השחר מזמור, אלי, אלי, למה עזבתני? רחוק מישועתי, דברי שאגתי, אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דום יעלי, ככה אמרה. למה? כי אין לנו, למה אנחנו לא שומעים, למה אנחנו לא רואים שהשם משגיח עלינו, אתם יודעים למה? למה בן אדם לא קולט שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו? למה מגיע לנו כזה דבר, מצב כזה, שפתאום אנחנו שואלים את עצמנו איפה הריבונו של עולם? האם אתם חושבים שזה הסתרה שבורא העולם מסתיר את עצמו? או שהבעיה היא בנו שאנחנו לא קולטים איפה השם? אז תראו את הסיפור של אסתר המלכה. אגב, אומר רבי שמשון מאוסטרופולי, למה אסתר המלכה צעקה פעמיים, אלי, אלי, למה עזבתני? רבי מיכאל יאהב את החידוש הזה. למה זה נוגע אליך, החידוש הזה? מי זה השר של עם ישראל? מיכאל, יפה. מיכאל, שר ישראל. אומרת הגמרא, בימיו של המן, בין עמדת האגגי, נעשו ישראל מכין וראשים. עניים, ראש זה עני, וגם מח, כי ימוך אחיך עמך. מה זה? אז אומר רבי שמשון מאוסטרופולי, רבי שמשון מאוסטרופולי היה קודש קודשים, היה לו גילויים שמימיים. רבי שמשון מאוסטרופולי, הקוזקים הרגו אותו בפרעות תח ותץ באוקראינה, הוא היה בעיר אוסטרופולי, היה בבית כנסת עם תפילים, הוא היה מתפלל, בא קוזק, לקח חרב, הכניס לו מלמטה, שמשמור. כשהחרב הגיע למקום של התפילין, יצא נשמתו. רבי שמשון. הוא היה קודש קודשים. הרמח"ל מזכיר את רבנו האר"י ואת רבנו שמשון. שתבינו, מי זה רבנו שמשון. אז רבנו שמשון מאוסטרופולי, כמו שהוא אמר, הכל רוח הקודש. מה הוא אומר? הוא אומר, מה זה בימיו של המן נעשו ישראל מחים וראשים? אומר, מיכאל, יש לו את המילה אלי בפנים. ומה יש לו חוץ מאלי? מח. ישראל יש לו אלי ויש לו רש. כשהאלי, אלוהים, הולך מעם ישראל, מה נשאר רש? כשהוא הולך ממיכאל, נשאר מח. צעקה אסתר המלכה להכניס בחזרה את האלי לישראל ואת האלי למיכאל, שיחזור מיכאל שר ישראל. לכן היא צעקה פעם, אלי, אלי! למה עזבתני? תבוא! כנס שם אלוהים. מה זה אלי? למה אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא? כי השם ישמור, תדעו לכם, אנחנו אומרים את זה כל הערב, אם היינו רק מבינים את זה, כל החיים שלנו היו משתנים. כל הערב אנחנו אומרים בשיר למעלות, סיני להרים, אדוני צילך על יד ימיניך. הקדוש ברוך הוא זה הצל שלך. אתה עושה ככה עם היד, גם הצל שלך זז לצד השני. אתה עושה ככה עם הרגל, או ככה. כשאתה נמצא מתחת לאור ממש של השם, אתה כבר לא רואה צל. אתה לא רואה כלום. כל הבעיות שהאדם עושה, שמתחיל להיווצר משהו, זה הוא גרם לזה כי הוא רחוק מנקודת האור. אתם ראיתם ילד קטן, תראו, אני פעם, אני ראיתי את זה, הלכתי עם הילד שלי, שהוא היה בן 3-4, הלכתי איתו, זה היה בשבת, הלכנו ברחוב, אנחנו הולכים ליד המנורה, פתאום אני שומע אותו צורח, איזה צרחת אימים, והוא מסתכל על הצל שלו, שהוא נהיה גדול, והוא רואה שהוא הולך עליו, הוא נבהל. אז הסברתי לו, הקרבתי אותו בחזרה לאור, בחזרה. אמרתי לו, תראה, אני הולך איתך, בוא תסתכל, תראה איך זה הולך. האדם יוצר לעצמו את הצל. ככל שאתה מתרחק מהאור, הצל גדל. כל הצרות רבותיי שלנו,
התרחקנו מנקודת האור. אומר לך בתהילים, השם צילך על יד ימיניך. השם הוא צל אמיתי, הוא טהור, אבל אתה מתרחק מהאור. מה כתוב? מה אנחנו אומרים? עד שיפוח היום ונסו הצללים. מה זה יפוח היום? היום ב-12 בצהריים זה הזמן שאדם הכי פחות פוחד. אדם בלילה הולך ברחוב, שומע עלים. כן? עלים זזים, אבשה של עלים, חושב שיש גדודים של חיילים רודפים אחריו. למה ירדפו אחריך, תגיד לי? אם ביום לא רדפו אחריך, למה בלילה ירדפו אחריך? בלילה הוא רואה חתול, הוא חושב שהוא רואה ערוד. הוא חושב שהוא רואה זאב רץ אחריו. לרפואת אביאל בן זוהרה? למאור בן הדסה, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם רפואה שלמה בזכות דברי התורה, שיתהפך עליהם המזל לטובה ולברכה. אז עכשיו משה רבנו, אנחנו כל התורה שאנחנו לומדים ממשה רבנו. אז מה אנחנו בעצם? זה הכל הצל שלנו. אנחנו גורמים כל מה שאנחנו רואים בחיים שלנו, זה אנחנו עושים את זה בעצם. אנחנו לא עומדים מספיק מול האור, אז נדמה לנו שיש לנו בעיות בחיים. כל הבעיות של האדם זה דמיון אחד גדול, שהאדם מחליט שהוא בדמיון. תראו, אני רק רוצה שתסתכלו, מגילת אסתר אומר הרמב״ם, שגם כשיבוא משיח, ימשיכו לקרוא אותה. אתם יודעים שהתורה, יש דברים שכבר לא נוכל לקיים. למה? דוגמה. יבוא משיח, כבד את אביך ואת אמך, ודאי, כולם יכבדו. יהיה לתת צדקה, איך תיתן צדקה? כולם יהיו עשירים. כן, לא יחדל אביון, אבל כולם יהיה להם מה לאכול, לא צריך. קורבנות, זכר ליציאת מצרים. מה תגיד זכר ליציאת מצרים? זכר ליציאה האחרונה. יהיה הרבה דברים מן התורה, בפרט דברי הנביאים. מה זה כל דברי הנביאים? הדברי הנביאים הם באים לחזק דברי תורה. כל עם ישראל קיימו את התורה, מה צריך דברי נביאים? אבל אסתר המלכה אמרה, כתבו לי לדורות, אנחנו נקרא אותה גם כשיבוא משיח. למה? תשמעו טוב. ניקח את הסיפור הכי פשוט והוא הכי הזוי במגילה, ותראו מה בורא העולם מראה לנו. אסתר המלכה, יש שתי דעות, האם הייתה נשואה, לא נשואה. אני לא הולך בתיאוריה שהיא נשואה, בואו נלך על תיאוריה שהיא אחיינית של מרדכי היהודי. היא אחיינית של מרדכי. מרדכי, כשלוקחים את אסתר, מהבית שלו חוטפים אותה, היא צורחת. אז מה אותי, דוד שלי זה. צועק למרדכי מהחלון לפני שמוצאים אותה. אסתר, אל תגידי מאיפה את. ככה הוא אומר לה. כל הבלאגן שם בבית של אחשוורוש, לוקחים את הבנות, כל בת סוגרים אותה מסכנה בתוך חדר, שמים לה 6 חודשים קרמים על הגוף, 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים, תמרוקי אנשים. יש לה פגישה עם אחשוורוש. אומר לה אחשוורוש, בת מי את? אומרת לו, וואלה, אני לא יודעת. אני, מה שאני קטנה, אני יתומה, זה האמת, היא הייתה יתומה, אבל היא ידעה מי זו, מי זו אסתר המלכה? היא צאצאית ישירה לשאול המלך. בנימין, אבל היא לא אומרת לו. אומרת לו, אני יתומה, הייתי בבתי יתומים, זרקו אותי, עברתי ממוסד למוסד, אני לא יודעת מי אני. אחשוורוש אמר, את זה נכנס לבלבול. אומר, מה, אם אני אתחתן איתה, מחר יבוא לי איזה זוג נרקומנים, יגידו לי, באנו לבקר את הבת שלנו. ככה ידברו על המלך. אז הוא לא רוצה להתמסד איתה. עכשיו, מה, זה היה הרעיון של מרדכי היהודי. כדי שאחשוורוש יזרוק אותה מהבית, והיא תחזור בחזרה. זה היה ההיגיון בזה שמרדכי מצווה עליה, אשר לא תגיד. טוב, בינתיים, אחשוורוש לא אכפת לו, היא כל כך יפה, שהיא משגעת אותו. אז הוא לוקח אותה. אבל
הוא נזהר, שלא יהיו לו ילדים איתה, שלא זה, כי הוא... היא עדיין לא סדרה את המצב שלה. לאט לאט הוא לוחץ את הרוד. הוא אמר לה, אני יודע שאת מרמה אותי, את יודעת מי זה ההורים שלך. ובאסף בתולות שנית, אין אסתר מגדת עמה ואת מולדתה כאשר ציווה עליה מרדכי. בינתיים, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בנמדת הגגי. עשה אותו שר השרים, נגיד נגידים. זה המן, יש לו חשבון עם עם ישראל, הוא המלכי. מוציא גזרה על עם ישראל, משכנע את המלך להרוג את היהודים. בינתיים המלך ברוגז עם אסתר. הוא אמר לה, לא רוצה לראות אותך. חודש ימים. אל תכנסי אליי. הרי יש חוק. אמן, תדעו לכם, אמן. היה לו, איך קוראים לזה, המחלה הזאת, מחלת רדיפה. איך קוראים לזה? פרנויה. פרנויה. למה? רצו בקטן וטרש, בקטן וטרש רצו להרוג אותו, לשים לו רעל. הוא, כל אחד הוא חושד בו. יש לו לאחשוורוש, הוא עשה כלל. יש לו את החצר החיצונה ואת החצר הפנימית. כל בן אדם שנכנס לחצר, אם המלך לא יושיט לו את ידו, יש שם שתי שומרים, הפקודה שלהם היא להרוג את אח של המלך, את הבן של המלך, לא מעניין אותם. אי אפשר להיכנס. אחת דתו להעמיד. אחת דתו להעמיד, לא משנה מזה. אחת זה הכוונה אותו דבר. אותו דת ליועץ שלו, למשנה, לבן. פתאום הסיפור נודע בשושן הבירה, ומרדכי אומר לאסתר, יאללה, עכשיו לכי לאחשוורוש, תאמרי לו שאת יהודיה. ותבכי על עמך. אומרת לו, דוד, עכשיו אתה נזכר להגיד לי את זה? עכשיו? אתה יודע איזה בושות קיבלתי, אתה יודע איזה צעקות, אתה יודע איזה גערות, איזה איומים, זרק אותי, שם אותי. עכשיו הוא יערוק אותי במקום, אני אכנס בלי רשות, הוא כבר ברוגז איתי. אומר לה מרדכי, אם לא תעשי את זה, את תמחקי מעם ישראל, והיא עצובה. ככה הוא מדבר איתה, חושב שהיא בגדה בעם ישראל, אני בגדתי, אני אוכלת כשר. היה לה שבע משרתות, כל אחת קרא לו, קרא לה שם, שיום אחד בשבוע. היה לה אחת שקראו לה ראשונה, זה יום ראשון, היום יום אחד בשבת. השנייה, השנייה, שני בשבת, וכל אחד מגיע לעבוד, וזה התפקיד שלה. באיסטנבול יש מנהג שבבוקר, לפני שיר של יום, השמש של הבית כנסת, הוא עובר בין המתפללים, אחרי הוא בא לציון, עובר עם הקופת צדקה, והוא צועק, לונס, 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 מרטס, מרטס, מרטס. מה זה, זה מחרתיים, מחרתיים. לא, לונס, יום שני. יום שני, מרטס שלישי. מרקולס, רובס, ינרס. כן, ונותנים לו, למה? הוא מזכיר להם, היום יום אחד בשבת, היום יום שני בשבת, היום יום שלישי בשבת. אז אסתר, כן, אז אסתר רצתה שיזכירו לה את המצווה, עד כדי ככה את המדקדקת. טוב, אז היא אומרת למרדכי, דודי, למה אני רוצה חס ושלום? לפגוע בך? אני לא נקראתי אל המלך, ואתה יודע מה? אני אמות בשביל עם ישראל, יאללה. כאשר עבדתי, עבדתי, וגם אומר המדרש, הגמרא, אמרה לו, עכשיו אתה גורם לי שאני הולכת ל... אחשוורוש מרצון, כאילו אני רוצה בו, אני לא רוצה בו. אם אני הולכת אליו, כאילו שאתה מה שאני רוצה להיות אשתו. עד עכשיו, הייתי בכל הסיפור הזה, מראה, אני לא, לא אשמה, אני פסיבית, אין לי פה שום רצון. והקדוש ברוך הוא, כשמה הוא עושה, תראו את הפלא הפלאות הזה. אלו עם ישראל, כשהתחיל המן עלה לשלטון, עם ישראל אמרו, כמו שפה בישראל אמרו, יש לנו את טראמפ איתנו. מה עושים לנו הקדוש ברוך הוא? תראו, ביידן, כבר חודש הוא נשיא. לא מתקשר. לא מתקשר, גם לא משיח לא בא, משיח לא מצלצל. לא משיח. לא, אבל הם חושבים, כן. לא מתקשר. וכולם מדברים, למה הוא לא מתקשר? למה הוא לא מתקשר? עזב עכשיו מדרוב, אבל הוא לא מתקשר, תכלס, הוא לא מתקשר. הוא מייבש אותם, הוא מתקשר לאנשים פחותים. וזה, אבל פה הוא לא אומר עם טלפון. בורא עולם אומר לך, המשענת שלכם זה הדוד סם, מאמריקה. עזבו את הדוד סם. הדוד סם הזה לא יביא לכם שום דבר חוץ מסם המוות. בורא עולם, צריך לבטוח בבורא עולם.
וזה החינוך שהוא נותן לנו. אנחנו, היה לנו טראמפ, אתם יודעים מה שאנשים המציאו עליו, ואני קיבלתי פעם וואטסאפ לפני כמה שנים. שטראמפ שווה גימטריה משיח בן דוד, אנשים משוגעים. אבל מה, אתם מבינים? אנשים היו, עזב שליח, האנשים היו בטירוף, רק שליח, לא צריך להשאיר, לא צריך לתת לו יותר ממה שהוא. בורא העולם רוצה שנבין שהוא המלך. בעם ישראל היו אומרים אחות לנו בבית המלך. אסתר המלכה, אחותנו, היא תסדר לנו את הכל, מי שיש לו בעיות אצל, אצל עם ישראל. בסוף המלך לא יודע, שלום עליכם כבוד הרב. בואו, תשב. אסתר לא מכירה, אסתר לא מגלה את העמה ואת מולדתה, אחשוורוש נהיה ברוגז איתה, ובורא עולם מסבב את הסיבות, ועם ישראל פשוט נהיים חולים. עכשיו לא רק זה, תראו מה שקרה. עכשיו התחילו לעצום, מרדכי היהודי אומר לכל החבריה, שואלים אותו, מה, דיברת עם האחיינית שלך וזה? אומר להם מרדכי, כן, דיברתי עם האחיינית שלי. מה אמרה? אמרה שהיא תלך אל המלך, ואמרה לנו לעצום עליה. כולם צמים בבתי כנסת, עכשיו תבינו, כולם צמים, כל היהודים צמים. מגיע היום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, לובשת את הבגדי מלכה, ויש כבר, תראו, יש חבר'ה מהמוסד, אתם יודעים, היהודים יודעים הכל לפני כולם. פעם אחת נפוליאון שאל את אחד מהמפקדים שלו, אמר, תגיד לי, אני צריך לדעת אינפורמציה פה, לכבוש את המדינה, אמר לו, לך למקווה של היהודים, שם אתה שומע את היהודים, את החסידים מדברים, כל החדשות שבעולם במקווה. אמר, באמת? כן. שם לו פירות ככה כמו זה, הלך למקווה, והוא הולך שם, הוא שם, יש לו תלית קטן כמו יהודי וזה, והוא מוריד, והוא ככה, הוא מדבר ככה עם איזה יהודי, רואה יהודי יושב, מה שלומך? נו, מה אתה מספר? אמר לו, נפוליאון צריך להגיע לכאן, תהיה בשקט. כן? יודעים הכל. אז מרדכי היהודי, מספר לכולם, אסתר הולכת להיכנס למלך, לגמור על המן הרשע. כל עם ישראל דרוכים. שמעו שמה קרה? שהמלך אמר לאסתר, אסתר המלכה, את העיניים שלי, מה שתרצי עד חצי המלכות ותאז. מה אומרת לו? יבוא המלך והמן אל המשתה. כולם במתח, במקום ללכת לבכות לו, יבוא המלך והמן אל המשתה, בוגדת זו. טוב, אבל איך אומרים, נושכים את הלשון, חכים למשתה. אסתר יושבת במשתה, אחשוורוש שותה, המן שותה, אחשוורוש שותה, המן שותה, אחשוורוש שותה, המן שותה. במשתה היין, ויאמר המלך לאסתר המלכה, מה לך אסתר? מה בקשתך? עד חצי המלכות ותאז. אתה אומר אסתר, אם על המלך טוב, למחר יבוא המלך והמן, ולמחר העסק ידבר המלך, מחר אני גם אגלה לך מי אני. איזה כאב לב, מפח נפש. יוצאים השליחים, ומספרים שאסתר כיבדה את המן, והזמינה אותו לעוד משתה. עם ישראל התחילו לתלוש את הבגדים שלהם, לקרוע את הבגדים. שמאלנית. אמרו, אסתר הזאת היא הפכה להיות שמאלנית. אסתר הזאת היא בגדה בנו. רבותיי, אז זה היה יותר חשוב מכל הצומות. אז היה שברון לב אמיתי. אתם מבינים? כשהם חשבו שאסתר לא תושיע אותם, אז פנו לבורא העולם. עד אז, עד אז היה, נתפלל לבורא, אבל יש לנו את אסתר. יש לנו אחות בבית המלך. אנו שם עוד מפתח גם על אסתר. גם על אסתר, גם. בורא העולם רוצה שתבטח רק בו. רק, רק, רק בורא העולם. אני מכיר איזה זוג בשכונת ארנוף בירושלים. הזוג הזה היה נשואים 8 שנים, לא היה להם ילדים. אחרי 8 שנים, צריך לעשות טיפולי פוריות. שנה, שנתיים, 3. האישה הגיעה לגיל 48. 48, כבר 20 שנה טיפולי פוריות. הגוף שלה מההורמונים מסכנה, השם ישמו. היא ובעלה, בעלה אברך כולל, חוסכים, איך אומרים, כל המשכורת שלנו הולכת לטיפולי פוריות. זה דבר יקר מאוד, טיפולי פוריות. כשהייתה בת 48, איזה יום היא באה לה, רופא, רואה מעשן סיגריה, ראתה אותו. אמר לה, מירי,
אני רוצה לדבר איתך, היא כבר כמו אחותו, היא מגיעה כל שבוע היא אצלה. אמר לה מירי, אני רוצה לדבר איתך כמו אח לאחותו. אמר, סתכלי, את רואה את כף היד שלי? אין לי פה שערות, נכון? יותר קל שייצאו פה שערות משהיא לך ילד. 20 שנה, אני אומר את האמת, ניסיתי הכל. כמה כסף שמת? 3 דירות יכלתי לקנות בטיפולי פוריות שעשית פה. 3 דירות. לא יהיה לך ילדים. תחשבי על אימוץ. אין ילדים, אתה בת 48. מגיל 28 את אצלי? 12 ימינו. עד 48! 48! אמר לה, לא יהיה. חזרה הביתה. אמרה לבעלה, אין טיפולים, נגמר. רבותיי, שנה אחר מכן יחבקה ילד. בברית מילה היא בכתה והיא אמרה, 20 שנה התפללתי לבורא עולם, וגם שמחתי על החוכמה של הרופא. עכשיו, כשהרופא אמר לי, אין נדה, אז רק בורא עולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנבין שרק, אל תכניס אותו כלום. מי שמכניס עוד כוח עם בורא עולם, זה עובד עבודה זרה בשיתוף. זה בדיוק כמו הנוצרים שאומרים, יש אלוקים ויש לו בן. צריכים להתפלל לאבא, לאבא ולאמא ולרוח הקודש, כן? זה בדיוק אותו דבר. אין! לא צריך עזרה. בורא עולם לא צריך עזרה. רבותיי, חטא העגל, מי שמתבונן, אנחנו נקרא, התורה מקדימה פרשת תרומה לפרשת כתיסה, אבל אין מוקדם ומאוחר בתורה. בעיקרון זה אמור להיות אחרי חטא העגל. בסיפור של חטא העגל, עם ישראל, אתם חושבים שחס ושלום, כפרו בשם? אומר הרמב"ן, אוי ואבוי למי שיחשוב שעם ישראל קם באיזה בוקר, והשתחווה לעגל הזהב. לא. אומר עם ישראל, ראו שכשהם יצאו ממצרים, משה רבנו הלך לקח את הארון של יוסף. כשהארון של יוסף עמד ליד הנילוס, אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תרים את מתך. ראה הים וינוס מראה, ארונו של יוסף. מי זה יוסף? מה נאמר על יוסף? בכור שורו הדר לו יוסף, זה שור. יש לו כאילו, בנימין זה אבי טרוף, יהודה זה אריה, גוארי יהודה, דן זה נחש. יוסף זה שור, זה עגל. לכן ירובעם בנבט אגב, שום מאפרים, שום מיוסף, עשה את עגל הזהב, בדן ובבאר שבע. כי הוא רצה להחזק את הדמות של יוסף, העגל. והשם ישמור בבורסה בתל אביב, בדן, כדי לשחזר את העגלים של ירובעם בנבט, עשו שם העגלים. כן? אז... הם אמרו, יוסף הביא הרבה שפע לעם ישראל, בוא נאמין שגם יוסף צריך, בורא עולם צריך חיזוקים. לבד זה לא הולך, נשים לו יום יוסף ביחד. שיתפו פה משהו. לא שכפרו לגמרי בבורא השם יתברך, בבורא השם ישמור. אבל שיתפו. אנשים אבל לא השתתפו בבורא. נכון. בא הקדוש ברוך הוא, ומבקש מאיתנו עכשיו תרומה. מה זה התרומה הזו? התרומה הכי טובה, הכי קדושה שהייתה במשכן, אתם יודעים מה זה הייתה? מה הייתה התרומה הכי חביבה בשביל הקדוש ברוך הוא? שמן. מה? המראות. המראות שאנשים עשו. בנות ישראל, תחשבו, בחורה, אתם יודעים מה זה בשביל בחורה? שאין לה מראה? אצל אישה בבית, תדעו לכם כלל. אם אתם לא רוצים בעיות בשלום בית, עברתם דירה. אתם הולכים לעשות דירה באיזה נופש. מה שהכי חשוב שיהיה לכם בדירה, תזכרו תמיד טוב. שלא תגידו לא אמרנו לכם. תזכרו. מה הכי חשוב שיהיה בדירה? ביי. לפני שיהיה לך צלחת, מזלג, מראה לאשתך. מראה. אין לה מראה? וואה עליך. והיא צריכה. זה מרגיע אותה. היא מחייכת למראה, היא כועסת עליה, היא מדברת איתה, היא צריכה את המראה! אומר רבי אברהם אבן עזרא, אחרי חטא העגל, אנשים רצו להתקדש. אמרו, אנחנו עכשיו 40 שנה לא נסתכל במראה. נתנו את המראה למשה רבנו.
שיעשה מזה את מזבח הנחושת. משה ראה את זה היה בהתחלה מגונה עליו, אומר מה, המראה, אישה מסתכלת לראות יפה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אלו חביבים עליי יותר מן הכל, שבזכותם הקימו צבאות צבאות של ילדים, כשהיו עם ישראל במצרים, היו אנשים הולכות לבעלים שלהם עם המראות ומגרות אותם, כל הסיפור במדרש. אבל אומר האבן עזרא, יש פה משמעות עמוקה מאוד, האישה נותנת את היופי שלה לבורא עולם. הקדוש ברוך הוא, תשימו לב מה הוא אומר. אומר, ויקחו לי תרומה. אפשר לקרוא את זה בטעם, ויקחו לי עבורי תרומה. לי, לשמי, כמו שאומר רש"י. אבל בואו נקרא את זה כמו שקראו את התלמידי הבעל שם טוב הקדוש. ויקחו לי, יקחו אותי תרומה עבורם. כשבן אדם הולך לחפש תרומות, מה הוא רוצה? התרומה הוא לוקח את כל כולה. אומר לך בורא העולם, אני נותן את עצמי, אבל למי אני נותן את עצמי? למי שלוקח אותי כולי, שלם. יש בן אדם, אתה אומר לו, יש פה איזה בית למסירה, אתה יודע, הוא נכנס, הוא מסתובב, רואה את הספה, אומר, זה הספה שהם רוצים לתת? קפצו עליה, רקדו עליה, היא קרועה, אתה תשב, אתה תיפול בפנים, את הספה אני לא מעוניין. השולחן, אני רואה יש פה משהו במצב טוב, התמונה הזאת על הקיר, את זאת אני אקח. אמר לו בעל הבית, יא חביבי, או הכל או כלום. הולך. מגיע בן אדם אחר, הוא יותר רוצה את התמונה, הוא אומר, אתה יודע מה? אני אקח את הספה, אמר לו, לא, או הכל או כלום. רבותיי, כשיש אהבה זה או הכל או כלום. אין משחקים באמצע. אצל הקדוש ברוך הוא אין 50-50. יש או הכל או כלום. או שאתה אוהב או שאתה לא אוהב. אל תשחק משחקים. אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו. ואם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. עד הסוף, אל תעשו משחקים. פורים, תדעו לכם שפורים הראה לעם ישראל את הכיוון, איך שאומרים. פורים, עד פורים של אמן. עם ישראל הלכו לבית כנסת. היה להם בדץ בסעודה שהחשברוש עשה. כלי בית המקדש, אבל האוכל בדץ העדה החרדית בהשגחת רבי מרדכי היהודי. אתם מכירים את הקטע הזה שאתם הולכים לפעמים לחתונה ואומרים יש פה מנות של הרב מחפות בשולחן הזה? ככה היה. אני לא מזלזל, כן, אני לא אומר שישר זה, אני רק אומר, כאילו, הביאו להם את זה, ועם ישראל, זה אתה מרמה את עצמך, למה אתה מרמה את עצמך? כי אתה אומר לעצמך, הלכתי לשם, תשמע, אבל אכלתי בדץ. נכון, היה כלים של בית המקדש על השולחן, אבל אכלתי בדץ. אתה יודע איזה רב גדול עשה לנו השגחה? הכי מצחיק אותי, אנשים שאומרים לך, הולכים לקזינו בלאס וגאס, וכשהם חוזרים, אתה יודע, אומרים לך, אתה יודע, יש שם בית כנסת חבל על הזמן. אתה הלכת בשביל הבית כנסת או שהלכת לקזינו? תפסיק לרמות את כולם, ולרמות את עצמך, הלכת לבית כנסת, היית הולך לכותל המערבי! תגיד, הלכת לקזינו! אבל אל תגיד לי, הלכתי! בית כנסת יש שם, זה מה שחסר לו, בית כנסת. פה חסר, אין בית כנסת, הלך עד ללאס וגאס כדי למצוא את הבית כנסת. אנחנו מרמים את עצמנו. אנחנו מרמים את עצמנו. מרמים, רמאים, גדולים ברמאות, אין מה לעשות. ואנחנו משכנעים את עצמנו, זה ככה, זה זה. אחד רוצה ללכת לניו יורק, אומר, אני הולך לקבר של הרבי מלובביץ', אבל הוא הולך לסיילים של סוף שנה. תגיד, אני הולך לסייל, ואני גם אעשה משהו רוחני על הדרך, אבל עד שקר, תגיד, אני הולך, והוא הולך רבע שעה, ואחרי זה הוא מסתובב. תדעו לכם רבותיי, אני אומר לכם את זה, האדם צריך לדעת את האמת ולא לרמות את עצמו. היום גם, אני לא מזלזל, היום תדעו לכם שיש תופעה גם בציבור החרדי, וצריך לדבר על זה. הציבור החרדי, כשאני הייתי ילד, אם היית אומר, אני הולך לחוץ לארץ, זה היה בושות, היית מתבייש להגיד דבר כזה. למה? מסתכלים עליך.
זה האדם הזה מתירני, כולו מותרות. היום יש קישוטים. תשמע, אני הולך לאוקראינה לקברות הצדיקים, אני עושה איזה מעבר בווינה, אני נוסע דרך פריז, וגם שם מארגנים לעצמם, אודסה, בית מלון. האדם צריך להיזהר לו לרמות את עצמו. לא לרמות את עצמו. חז"ל אומרים, ירושלים זה עיר הקודש, נכון? ירושלים, אם זה המקום הכי קדוש של בורא העולם, צריך להיות בהכל, נכון? אם בורא העולם אוהב את המקום הזה, צריך לתת לו הכי הרבה שפע. שואלת הגמרא, למה אין חמץ וריח בירושלים? למה האדם צריך ללכת לקבר של רבי מאיר בעל הנס, למטה שם, יש שם חמץ וריח? זה מעיינות עם גופרית, טובות, עושות לך חיים של חילוץ עצמות. למה אין בירושלים חמץ וריח? אומרת הגמרא שלא יגיד אדם, אני הולך לבית המקדש, אבל גם חמץ וריח. אל תרמה את עצמך. אני מעדיף בן אדם שיגיד לי, אני הולך לשחק. אתה יודע מה, אם יהיה לי זמן אני אכנס לבית כנסת. מאשר בן אדם שיגיד לי, אני הולך לבית כנסת והולך לשחק. האדם חי בשקר, עם ישראל חיו בשקר מוחלט. בא המן הרשע, והוא לימד אותנו מה זה שקר. אומר, אתם יהודים? אני מחפש יהודי, גם אם הסבא שלו יהודי אני אהרוג אותו, כי הוא יהודי. אין משחקים. הקדוש ברוך הוא אמר, זה או זה או זה, זה מתן, תחליטו, מה אתם רוצים להיות? זה או שאתם אוהבים אותי, בן אדם יכול לבוא ולהגיד לאשתו, אני אוהב אותך, אבל אני מסתכל גם על נשים אחרות ברחוב, מה יש? אתה לא אוהב אותי, יש שקרן. לא. אל תרמה, למה אתה מרמה? למה אתה מרמה? יש לך בעיה, תגיד, אתה הולך מהבית, אבל לבוא ולספר סיפורים? אני ככה, ואני כזה, ואין לי יצר הרע, ואני ככה. זה רמאות. וזה פורים. בפורים מתחפשים, צוחקים על מי שמתחפש כל השנה. כל השנה אנחנו מתחפשים, זה האמת. הקדוש ברוך הוא אומר, תחליט, או שאתה יהודי ב-100%, קיימו וקיבלו היהודים עליהם, או שאתה שקרן. וזה היה מתן תורה, הפעם הראשונה של מתן תורה אמיתי שאנחנו החלטנו. אחרי הסיפור שמה שעשה לנו אמן, שאמן אמר, עזבו את כל הסיפורים שלכם, גדולה שרת הטבעת, שהחשברוש הוציא את הטבעת מידו ונתן לאמן, יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שעמדו להם לישראל שלא יחזירו למותם. למה? כי כשהיו לנו נביאים, מה אתה עושה? אתה אומר, אני אעשה הכל כדי שהנביא לא יגיד שאני כופר. מה היום אנשים אומרים, השם ישמור? אנשים חיים, אומרים, אני דתי. אני לא אהיה שונה מכל הדתיים אחרים. אני לא צריך לבלוט בבית כנסת שאני... אתה עושה את המצוות בשביל בורא העולם. אתה לא חי בשביל שום אדם אחר בעולם, רק בשביל בורא העולם. בורא העולם אומר, ויקחו לי. תרומה, אני רוצה שתיקח אותי. אני בא לגור איתך. אבל דיר בלק אם תכניס לבית שלך עוד מישהו חוץ ממני. זה המשכן, רבותיי. זה המשכן. הקרובים. זה או פנים אל פנים או גב. אין דבר כזה. אמצע. אין אמצע. אין אמצע. אין אמצע, זה או גב זה לזה, או פנים זה לזה כמו מעורים. רבותיי, צריך לדעת את זה. השם ישמור, זיווג של פנים, של אחור באחור, הדבר הכי נוראי שיכול להיות, האסונות הכי גדולים לעם ישראל קרו באחור לאחור, שכל אחד נותן את הגב לשני. אסתר המלכה, זה היה הצעקה שלה. זה הצעקה של מרדכי היהודי. וזה הצעקה של בורא העולם במשכן. המשכן, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם יודעים מה? אתם סיפרתם סיפורים שאתם טעיתם כי אני לא הייתי איתכם, לא הרגשתם אותי. הייתי במתן תורה, אחרי זה עלה רק משה. עכשיו אני איתכם, לא תתבלבלו. זה או, אם אני פה, אין דבר אחר. לא יהיה בך אל זר, ולא תשתחה ולאל נחר. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הרחב פיך
מה מלא? תן לי למלות רק אני את הפה שלך. רבותיי, מי שפותח את הלב שלו רק לבורא עולם, יזכה לכל הברכות. זה פורים. זה הזמן, רבותיי, שאנחנו מקבלים את ההחלטות האמיתיות שאנחנו רוצים, ויקחו לי תרומה. אם אנחנו רוצים להתרומם עם התורה, זה לקחת אותה ב-100%. אומר רבנו יונה, אדם שאומר לאדון שלו, כל אשר תבקש ממני יעשה, חוץ מלהכין לך כוס קפה. בעט והסיר עול אדונו מעליו. זה לא נקרא לקבל. לקבל את בורא העולם זה ב-100%. אין מה לעשות. אנחנו לא 50-50, זה עם ישראל. ההבדל בין כפירה לאמונה בשם היא כיחות השער. יחות, יחות. אפילו יותר דק מחות. הדקויות, הדקויות בעבודת השם, אין להם הבנה ב... ומי שרחוק, רבותיי, הוא לא מבין את זה. ככל שאתה יותר אוהב, אתה יודע, בן אדם שהוא בכיתה שלו, מה הקושי הכי גדול בחיי הנישואין? אתם יודעים מה הקושי הכי גדול בחיי הנישואין? כולכם יודעים, רק אנחנו שוכחים. אם אתם זוכרים טוב, שנה לפני החתונה, לכולנו יש 10 חברים, יוצאים עם החברים. מה הדבר הכי קשה? אתם יודעים מה הדבר הכי קשה אחרי החתונה? אני לא מכיר גבר שלא עבר את זה. כל גבר יגיד, אשתי, בסיפור הראשון שלו, אומר, אשתי מנסה לנתק אותי מהחברים שלי. לא נותנת לי לצאת, לא נותנת לי לדבר. אני רק מתקשר, היא אומרת לי, מה החברים? מה הייתי? מה? איזה רכוש עניתי? מה אני? רכוש שלך? כולנו התמרדנו נגד זה, ולכולנו זה כאב. אבל זה התיקון. כשאתה מבין את זה, רק אז אתה יכול להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. כל יום בקריאת שמע אתה אומר, ואהבת את אדוני אלוהיך. בחור בן 16, תדעו לכם, הוא בחיים לא יודע מה זה אהבת השם. אתם יודעים מה זה אהבת השם אצלו? אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר מה שאני אוהב את האופניים החשמליות שלי. זה אהבה, מה הוא יודע מה זה אהבה? יש לו אופניים חשמליות שהוא אוהב אותם. יש לו חבר, יש לו פיצה שהוא מת על זה. ויש לו איזה משהו קטן שהוא אוהב, הוא אוהב לשחק באיזה משחק. זהו מה שהוא אוהב. אז תגיד לו, ואהבת את השם, מה זה ואהבת? זה זה. הוא לא יודע מה זה לאהוב. 17, הוא אוהב משהו אחר. 18, הוא אוהב עוד משהו. אם אדם לא התחתן, לא יבין מה זה טוטליות, להיות טוטלי לשם, כמו שאשתך דורש ממך, כמו שאתה דורש ממנה. הרי את מקודשת לי. אתם יודעים מה זה המילה מקודשת? כהקדש. אסורה לכל העולם כהקדש. הקדש, אסור לבן אדם לגוע בו מעל. כשאדם מקדש את האישה, הוא הולך כאן ברחוב, אם רק מישהו מסתכל עליה, הוא רוצה... זה שלו. זה ואהבת את השם אלוהיך. ואהבת. ככה, ככה אתה אוהב, ככה. ככה, מה שהיא לימדה אותך עכשיו, זה מה אני רוצה. אם אדם לא עבר את הדבר הזה, הוא לא הבין מה זה עבודת השם. אי אפשר לקפץ, לרקוד. אי אפשר. בורא עולם אומר לך, תיקון לחטא העגל, תעזבו את כל השטויות ויקחו לי, קח אותי. מה, איך אוהבים את השם? איך נותנים לשם? צריך לעבוד את השם. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. זהב, וחסף, נחושת. בורא עולם אומר, אני אוהב את כולם, אני מקבל אתכם, אבל אתה יכול לאהוב אותי בדרגה של זהב. יש בן אדם שמקבל תעודת גולד עם בורא עולם, כמו כרטיס אשראי גולד. יש אחד שמקבל סילבר. יש אחד שמקבל נחושת, אחד מקבל ברונזה, אחד מקבל אלומיניום. מה אתה, איפה אתה רוצה להיות? איזה כרטיס אשראי אתה רוצה לקבל? אתה רוצה את הגולד? ברור. אז תיתן לי ב-100%. שלמה המלך, שלמה המלך בשיר השירים,
אמר משפט, אה, עמודיו עשה כסף. רפיתתו זהב. מרכבו? ארגמן. כל זה קשקוש. מה הכי חשוב? תוכו רצוף אהבה! מבנות ירושלים. אהבה אני רוצה. מה אישה רוצה מבעלה? נשים של אנשים מיליארדרים. זורקים מתנות, רק שלא תדבר איתו. הוא רוצה עכשיו לצאת עם החברים שלו, להתברבר. אמר לי, אשתו, סידרתי לך מתנה. עם החברות שלך, ערב מקסים. שמתי לך 10,000 דולר, לכי תהני, רק תעזבי אותי בשקט. הוא קונה, כשהיא בוכה, הוא מגיע הביתה והיא בוכה. במקום לבוא ולדבר על ליבה, ולחבק אותה, שמאלות אחת לראשי וימינות תחבקני, הולך לחנות תכשיטים, מביא לה איזה יהלום. מה הוא עשה? פלסטר. הוא חיסה את הבעיה ומתפרסת אחרי זה במקום אחר. אם אין אהבה, לא יעזור לו הכסף ולא הזהב. בורא עולם, מה הוא צריך? אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא צריך את הזהב שלנו? למשכן? אבל בורא עולם רוצה לראות האם תבזבז את הזהב שלך בשבילו. מה אבא עושה לפעמים לילד שלו? יש לילד שלו שקית ממתקים. אבא אומר לבן שלו, תביא לי את הממתק. אז הבן שלו נותן לו אחד ככה בחשדנות. הוא אומר, לא, אני רוצה את כל השקית. את הכל אני רוצה. והילד ככה. ואבא אומר, אתה לא אוהב אותי, אתה לא... בסוף הילד נותן, ואבא לקח את הילד, מחבק אותו חזק, ונותן לו את הכל בחזרה ומוסיף לו. למה? מה אני רוצה? אני רוצה שתראה לי שאתה אוהב אותי. זה מה שאני רוצה. תדעו לכם, מי שמבין את זה נכון, יפתור 90% מהמקרים של הבעיות בשלום בית. אתם חושבים שכשהאישה... אני הרבה פעמים נתקלתי בזוגות, באנשים שחזרו בתשובה, שלפעמים האישה הייתה עושה קריזה לבעלה, אתה לא הולך לבית כנסת. אתה לא תשמור שבת. לא יוותר לך. עכשיו הוא בא לכבוד הרב. בחיים לא עניין אותה כשלא הייתי דתי. מה אני עושה בשבת? פתאום עכשיו היא רוצה שאני אצא איתה. 20 שנה אנחנו נשואים. אני אומר לו, יא חביבי, תשמע. אתה עם אשתך, כבר שנים אתם לא חווים אהבה. פתאום אשתך רואה שנכנסה לך אישה חדשה לחיים שלך. לצורך העניין, האישה הזאת קוראים לה התורה. התורה! והיא רואה איך שאתה שוגה באהבתה. היא רואה איך שאתה הולך לבורא עולם. היא מקנה בו! היא לא קיבלה את זה! פתאום אתה רץ בבוקר ב6 אתה קם, אתה באורות, אתה קם לתפילה, ואתה זה, ורק אומר השיעור תורה, אתה רץ! וזה הבעיה, ותדעו לכם, זה הבעיה. אם האדם חכם, אם הוא ייתן לאשתו את ההרגשה שהוא אוהב אותה, הוא לא צריך כלום! את חכה שהיא תבוא ותבכה לך שאתה חסר. תיתן, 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 תן לה להרגיש שבעה, היא תתן לך לעשות מה שאתה רוצה. זה ככה. לא תיתן, היא מרגישה פגועה, בכל דבר היא רואה מתמודד. וזה בדיוק. הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר לך? אני רוצה. בני, תנה לי את הלב שלך, תן לי את הלב. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אתם יודעים מה אני רוצה? כל הזהב שלכם תביאו. באו אנשים הצדיקות, הוציאו את התכשיטים שלהם, באו נתנו. אמר הקדוש ברוך הוא, לא צריך, לא, לא. אני יודע שאתם אוהבות אותי. אני רוצה את האנשים. בצלאל, מה אתם חושבים? בצלאל, חז"ל אומרים במדרש, בצלאל היה יושב, משה רבנו מינה את בצלאל. איך התורה קוראת לבצלאל? חכמי לב. למה לב? תגידו לי, מהנדס, הוא מהנדס בלב? הוא מהנדס במוח. במוח שלו הוא גאון, הוא למד, הוא יודע. הוא יודע שהחומר הזה הולך עם החומר הזה, זה הולך עם זה. נפח, מידות, פרופורציות, כל הדברים האלה. מה זה חכמי לב? בצלאל והאוהל יהב ונחי שמח היו יושבים על השולחן של התרומות. יושבים על השולחן של התרומות, מגיע בן אדם, מביא איתו זהב, מביא
גוש זהב. מסתכל בצלל בלב, בזהב, מסתכל בלב של הבן אדם. אומר בזהב הזה, אנחנו נעשה את היריעות. נמכור, נקנה בזה יריעות. מגיע בן אדם פשוט, אין לו כלום, אין לו שקל. הולך, לוקח את הטבעת נישואין של... בחתונה שאשתו נתנה לו, אומר, זה מה שיש לי. מסתכל על זה בצלל, אומר, זה מזה נעשה, את הארון, את ארון הברית, אני אעשה עם זה. צריך לב. מי שנתן את הלב שלו לבורא העולם, הוא מזהה מה זה לב לבורא העולם. אז הוא מסתכל בלב של כל דבר ודבר. מזה אני אעשה את השירותים של, של המשכן. מזה אני אעשה את קודש הקודשים. לא יעזור לך אם אתה מביא... פעם אחת אחד הלך לרב שטיינמן, זכרונו לברכה, אמר לו, כבוד הרב, אני הפסדתי הרבה כסף, נתתי המון צדקה בחיים שלי. אמר לו הרב שטיינמן, כמה נתת בחיים? אמר לו, נתתי 10 מיליון דולר ונהייתי עני, פשטתי את הרגל. אמר לו הרב שטיינמן, תגיד לי את האמת. כמה היה לך לפני שנתת את ה10 מיליון דולר? אמר לו, היה לי 2 מיליארד דולר. אמר לו, 10 מיליון דולר ביחס ל2 מיליארד זה פחות מ0.25%. אני מכיר אברכים שנותנים 10% בלי למצמץ, נותנים מכל מה שמכנס להם 10% לצדקה. הם נתנו יותר ממך. מה אתה מתגאה? 10 מיליון! למה? הכסף שלך בכלל? זה לא שלך. כתוב ברוך הוא רוצה לדעת כמה אחוזים אתה נותן מתוכך עבורו. צדיק נותן 100% לבורא עולם. משה רבנו לא היה לו כלום משלו. כלום. כל עם ישראל יוצאים במצרים, ביזת הים ושום דבר, ארונו של יוסף. יצאו ביזת... שום דבר. מה הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה? אמר לו, תפסול את הלוחות הברית. אמר לו, כל היעלומים שיצאו מהפסולת שלך, אין יעלום כזה בעולם, סנפירינון. הוא בולע את היעלומים אחרים. אין דבר כזה. כן, התעשר משה. העולם הזה שלנו, זה הכל קשקוש. רואים בן אדם עשיר, נשקים לו את הידיים. רואים תלמיד חכם, לא מסתכלים עליו. לא מבינים את הערך האמיתי, לא מסתכלים בלב של הבני האדם. הכל רק, פעם רבי אברהם אבן עזרא, מסכן, הגיע לאיזה ארוחה, הוא היה גאון עולם. הסתכל על הבעל הבית, ראה אותו לבוש כמו שנורר, אמר לו, אתה לא נכנס פה. מה עשה רבי אברהם אבן עזרא? רב בבית כנסת ליד שם, ראה כמה אנשים חשובים שיחסו לאולם, הורידו את החליפות היפות שלהם, שמו אותם על הקולבים, הלך לקח חליפה, שם עניבה, ראה אותו עם חליפה כזאת יפה, אמר לו, בכבוד, בכבוד, הושיב אותו בשולחן הכבוד. מה עשה רבי אברהם אבן עזרא? הגיע המרק, הוציא את החליפה, התחיל להטביל אותה בתוך המרק מול כולם. אמרו לו, מה אתה עושה? מה אתה מלכלך את החליפה עם המרק השומני? אמר, אני רואה שאתם מכבדים את הבגדים, אולי הם אוכלים משהו, אני לא יודע, אני אתן לו לאכול. תקלים על הבגדים של הבן אדם, הבגד בוגד, הכובע לא קובע. להיות אנשים אמיתיים, רבותיי, לאהוב את השם בלב. אדם ששורף את הלב שלו לבורא עולם, שום דבר לא יכול לפגוע בו, תדעו לכם. מי שיש לו לב לשם, שום דבר לא יכול לפגוע בו. אתם יודעים, דיברתי עם הבן שלי, יום דיברנו על כלבים. אמר לי הבן שלי, תגיד לי אבא, יש לי שאלה. אמרתי לו, מה השאלה? אמר לי, תגיד לי. הוא אומר לי, אני לא רוצה לפגוע בך, אבל אני אומר לך את האמת. אומר לי, תגיד לי, תחשוב שאמא תשב לידך, שאתה יושב ללמוד ותסתכל עליך ככה, בעיניים. תתאים את העיניים, תסתכל עליה, תחייך חיוך מבויש, תוריד את העיניים. אחרי רבע שעה אתה תקום, תכין לך כוס קפה, היא הולכת אחריך. אחרי זה אתה הולך לשבת על הספו, היא הולכת אחריך. אתה מדבר בטלפון, היא הולכת... אומרת, אתה תתעזבן בסוף, נכון? אומרת, תגיד לי, איך יכול להיות שאנשים שיש להם כלב, הוא הולך אחריהם, במשרד מלטפים אותו, בכיסא, הוא קופץ להם עליו, איך לאנשים לא לוקחים את הכלב הזה מהעצבים, זורקים אותו? אומר, אני רוצה להבין את זה. הרי אם אני, אומר לי, אם אני עכשיו הייתי מגיע, יושב, אני הבן שלך, הייתי מגיע, מתיישב לך על הרגליים, הולך לידך, היית אומר לי, תשחרר לך, תשחרר, שחרר אותי! למה הכלב, ככה אנשים עושים ככה? אמרתי לו, אתה שואל שאלה נהדרת.
חזל אומרים, למה הכלב נקרא כלב? כולו לב. אמרתי לו, האדם יודע בתת מודע שהכלב מחזיר לו את הלב ב-100%. הוא מוכן לקבל אותו. אדם לא מוכן לקבל מישהו שמשייר משהו קטן. ובזה מבואר דבר נפלא, ואני אסיים בזה. משייר, לא משאיר משהו. כשעם ישראל יצאו ממצרים, לא חרץ כלב את לשונו. למה דווקא הכלבים? למה לא כתוב חמור לא נער? למה הכלב? עם ישראל שהיו במצרים, שעבדו אותם במצרים ב-100%. לקחו להם את הלב ב-100%. כשהם יצאו ממצרים, הכלבים אמרו להם, אנחנו לא נובחים כי אנחנו יודעים שאתם נותנים את הלב שלכם לבורא העולם. אתם נותנים את הלב לבורא העולם, אתם יוצאים מפה לתת את הלב. אתם יודעים מה זה 600,000 מעם ישראל שכולם צעקו באותו רגע, כמו באינסטינקט, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זה דיבור שהמלאכים לא שמעו אותו. היה רעש בשמיים, הכל רעד. אין להם אלא לב אחד לאבים שבשמיים. רש"י אומר על מתן תורה, כאיש אחד בלב אחד. אתם יודעים מה זה הלב? שכל הלבבות של עם ישראל התחברו. הכל התחבר. אני מרגיש אתה, אתה, אני... אין שום דבר. לא, אף אחד לא ישאיר לעצמו משהו שלי. אמר אחד מחסידי ברסלב פעם, ובזה נסיים העניין של פורים, מי שיבין את זה, יבין מה זה העניין של אהבת השם. כתוב על הדור של רבי יהודה בר אילאי, כתוב אשת חיל על צדיקים, אשת חיל. וכתוב בסוף, אישה יראת אדוני, היא תתעלל. אומרת הגמרא, זה דורו של רבי יהודה בר אילאי, שהיו שישה אנשים מתכסים בתלית אחת. אז שאל אותו חסיד, איך שש אנשים יכולים להתחסות בסמיכה? תחשבו, לפעמים בן אדם עם אשתו בסמיכה, הוא מושך, היא מושך, וזאת אומרת, קנה את הסמיכה, תביא סמיכה אחרת. כן? ראשון. שני אנשים ישנים במיטה, עם סמיכה, כל אחד מושך, מעצבן. אתה אומר, לא רוצה בכלל, כך מההתחלה, את הלילה, אל תעיר אותי באמצע הלילה, שאני אמצא את עצמי פתאום, קר, קר לי, קח את הסמיכה, תן לי את הסמיכה. איך שישה אנשים מתכסים בתלית אחת? איך, ריבונו של עולם? שני אנשים לא יכולים להתחסות בסמיכה, אתה אומר לי שישה? אומר, כל אחד רצה לחסות את השני. כולם הם מחוסים. כשכל אחד רוצה לחסות את השני, כולם מחוסים. כל אחד רצה שהשני יקבל אור, יקבל קדושה. אהבת השם, רבותיי, מתחילה שאנחנו מתחילים לאהוב אחד את השני. שאנחנו מבינים שאני רוצה לתת הכל. אדם חושב שאם הוא ייתן הכל הוא יפסיד. מה אני אפסיד? לא תפסיד כלום, רק תרוויח. וככה אתה תבין מה זה לאהוב את השם ב-100%. זה תרומה. זה התרומה, זה התיקון, שלא יהיה לנו חטא העגל, השם ישמור. ולכן התורה הקדימה פרשת תרומה ותצווה לחטא העגל, כי היא גם רמזה לנו איך נתקן שלא ניפול חס ושלום לחטא העגל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.